הסרט הכי מצופה שלי השנה זה Wicked for Good, החלק השני לסיפור של Wicked, והטריילר שלו יצא בדיוק עכשיו ואנחנו הולכים לצפות בו ביחד בפעם הראשונה. אני סופר מתרגש לסרט הזה, אני חושב שהסרט הראשון היה ברמת המאסטרפיס, אני מת על אריאנה גרנדה וסינתיה אריבה הייתה מעולה, אז אני באמת לא יכול לחכות ולהיכנס כבר לראות את הטריילר הזה שהבנתי שהוא טריילר מטורף, הוא גם ממש ארוך, כמעט 3 דקות. אז לפני שנתחיל ונראה את הטריילר ביחד בפעם הראשונה, אל תשכחו לתת לייק לסרטון אם אתם גם מחכים לסרט של Wicked ולהירשם לערוץ כמובן לעוד תכנים דומים. אז יאללה, בלי יותר מדי דיבורים מיותרים, בוא נשים את האוזניות ונתחיל לראות את הטריילר. הוא יצא לפני 5 שעות וכבר יש לו 1,700,000 צפיות, זה פשוט מטורף. בוא נתחיל ונראה אותו בעוד 3, 2, 1. יאללה, התחלנו. וואלה, אני מתרגש בטירוף. מתחילים עם אריאנה, מה זה, בשמלת קלה? זה הווייב? ונשבר שם האחרון עוד הפעם? היא פשוט כזאת יפה בסרט הזה, בכללי, אבל בסרט הזה ספציפית. אוי שיט, מה זה כאילו אחרי טיים ג'אמפ כזה? מה אני שומע? What the fuck? The wizard and I... וואי, אריאנה פשוט כל כך יפה בסרט הזה. פרינס פיירו? זה no good deed. אני לא מכיר את עמדת השירים, אבל פשוט יודעת את השמות שלהם, של חלקם. אני לא יודע אם אני כל כך אוהב את הסמלה של אריאנה, אבל בסרט הזה, הסמלה הכחולה הזאתי. זאתי, בדיוק. אני לא יודע אם אני אוהב את מה שעושה לו בכתפיים. אבל בסדר. יו. חזרה לשם. הולי שיט. אנחנו רואים הרבה. אנחנו ממש רואים הרבה. אני כבר לא מצליח להתפקס על מה אני רואה. או. היא שרה כל כך יפה, יש לה קול אלוהי. באמת. וואו. זה כאילו מהחתונה של פיירו וגלינדה. אנחנו... כל כך הרבה דברים. רגע. הולי שיט. היה שם טיילור בריק וולד ביחד עם... איך קוראים לה? כן. כל אלה. What the fuck? אנחנו רואים הרבה. אנחנו רואים המון. זה קצת מוגזם. זה טריילר ראשון. הבאבל. אוקיי. אני מחכה פה עכשיו לאיזה... Change for good. וואו. וואלה. וואלה, ראינו המון. הולי שיט. כי היה חייב איזה היינוד בסוף, תקיתי לזה. וואלה, 21 לנובמבר, וואלה, נראה מטורף. מטורף. טוב, אוקיי, אנחנו ראינו פשוט המון מהטריילר הזה, זה טריילר ראשוני של 3 דקות, זה די פסיכי שהם הראו כל כך הרבה על הטריילר הראשון. מה שהכי הפתיע אותי שכבר ראינו בטריילר זה את דורותי ואת כל החבורה שלה ב-Yellow Brick Road, למרות שכן ראינו את זה כבר בסרט הקודם, אבל עדיין, ראינו את זה פה הרבה. עדיין לא ראינו את הפרצוף של דורותי, שאותי מסקרן רצח לדעת מי משחקת אותה, כי אני יודע שהיא חלק מאוד חשוב בהצגה. בנוגע להצגה לחלק השני שלה, אני ספציפית לא נכנסתי לתוך הדברים, כי לא רציתי לדעת מבחינת ספוילרים, כי לא רציתי שזה יהרוס לי את הסרט השני, אז אני באמת לא יודע כמעט כלום. יש כל מיני אירועים קטנטנים שאני שמעתי עליהם כי אין מה לעשות, אני חי באינטרנט וברגע שהסרט הראשון יצא כולם דיברו על כל ההמשך כבר, כאילו רצו להרוס לכולם. שממה שאני יודע שקורה בהצגה וראינו את זה גם פה בטריילר, יש את החתונה של גלינדה ושל פיירו וזה נראה כאילו שמלא חיות תקפו אותה באיזשהו מקום. אני לא יודע אם זה היה בדיוק אותו סצנה, אני לא כל כך זוכר, אבל זה נראה פשוט טירוף, לא יודע, הסצנה בכללי הייתה ויזואלית מאוד יפה. בכללי נראה לי אפשר לומר שכל הטריילר הזה באמת היה נראה ממש יפה מבחינה ויזואלית, היה לו שוטים ממש יפים, ה-CGI ומה שאני שמתי לב אליו היה ממש יפה, כולם נראו ממש טוב. הקול של אריאנה הוא פשוט כאילו
שף כיס. הבחורה הזאת יודעת לשיר בצורה שהיא לא סבירה, היא לא סבירה. אני מחכה לסרט הזה ברמות לשמוע עוד דברים ממנה, בעיקר בשבילה, למרות שגם, כן, לסיינטי יש קול מטורף, אבל אריאנה, כאילו, יש לה קול שבאמת אלוהים נגע בה, סבבה? זה ההגדרה. אני עדיין לא הבנתי בדיוק איך הסיפור הולך להמשיך, ואיך הם הולכים לסיים את זה. אני לא יודע את הסוף, או בכללי, את רוב החלקים הסיפוריים של החלק השני, אז אל תרשמו אותם בתגובות בבקשה, אל תספיילרו לי או לאנשים אחרים. ושלא תבינו אותי לא נכון, זה לגמרי דבר טוב שאני לא יודע מה העלילה של הסרט מהטריילר הזה, כי לאחרונה טריילרים חושפים יותר מדי פרטים ברמה שאני מרגיש כבר, אוקיי, ראיתי את כל הפלוט של הסרט, בשביל מה ללכת לראות את הסרט ברמה כזאתי, אז אני לא רואה טריילרים שיוצאים בתקופה יותר מאוחרת. נגיד עכשיו יצא טריילר לארבעת המופלאים, אני לא הולך לראות אותו, אין טעם, אני כבר הולך לראות את הסרט הזה. אז ככה שלטריילר ראשוני, זה באמת טריילר ממש סבבה, ראינו פה הרבה בעיקר ויזואלית, דברים יפים, טיפה כיוונים, טיפה דברים שאנחנו יודעים שהולכים לקרות, טיפה דברים מבחינת השירים שהולכים לצאת, וזהו, זה סבבה לגמרי מבחינתי. אומנם כן ראינו הרבה שוטים, בכל זאת 3 דקות טריילר, אבל עדיין לא דברים שמרגישים לי יותר מדי סיפורים, לפחות לא שאני יודע עליהם, אבל אני כן אגיד שבסך הכל הטריילר הזה באמת טריילר ממש טוב, אני מאוד אהבתי אותו וזה לגמרי מעלה לי את הציפיות לקראת הסרט. בנוסף, לפני שיצא הטריילר, יצא פוסטר חדש לסרט, שאני לא יודע מה אני חושב עליו, כי הוא מאוד מזכיר לי את הפוסטר הראשון שיצא לסרט הראשון, שהוא היה הרבה יותר מוצלח, והאחד הזה לא יודע, מרגיש לי כאילו חסר בו צבעים, הוא ממש מיוט כזה, לא יודע, לא כל כך התחברתי אליו, הוא נראה קצת פאן מייד. אני חושב שהפוסטר שהם הוציאו לפני איזה כמה שבועות נראה הרבה יותר יפה, למרות שגם הוא לא מושלם. אז אני מאוד מקווה שאנחנו נקבל פוסטרים טיפה יותר טובים ממה שהם הוציאו עד עכשיו, כי הם לבינתיים לא כל כך טובים. ובנוסף, למי שמעניין אותו, כמובן שמעניין אתכם אם אתם צופים בעמוד שלי, הולך לצאת 4 פופים חדשים לסרט, 4 פופים ל-Wicked for Good. עדיין אין לנו תמונות שלהם, אבל אנחנו יודעים בדיוק של מי הולך לצאת. אז אנחנו הולכים לקבל פופים חדשים לאלפבה וגלינדה. אני מאמין שהפופים שלהם הולכים להיראות בתלבושות שלהם שראינו בפוסטרים, וגם טיפה בטריילרים. אתם יודעים, הסמלה הכחולה הזאת של גלינדה שאמרתי שאני לא כל כך אוהב אותה, ולאלפבה טיפה עם שיער יותר פזור, והתלבושת שלה גם הייתה נראה אחרת, למרות שאני לא יודע בדיוק לומר מה שונה בה. היא תלבושת שחורה כזאת, רק אולי טיפה יותר בד שמו עליה, אני לא יודע. אבל אני באמת ממש מקווה שהפופ של אלפבה יהיה מרחפת על הברום, כאילו זה כל כך מתבקש, אני לא מבין איך לא קיבלנו את זה בסרט הראשון בכלל. והשתי פופים הנוספים שאמורים לתת זה הפופ של דורותי ושל הדחליל, שאני מאמין שיש להם חלק מאוד מרכזי בסרט, וזה למה הם מקבלים פופים. הפופים האלה אמורים לתת לפני שהסרט יוצא, ואני מאמין שהם יוציאו עוד פופים כבר אחר כך, ואקסקלוסיביים ודברים כאלה, אבל זה מה שאנחנו יודעים לכרגע. אני מאמין שברגע שהסרט הזה יצא, אני אקנה אותו ישר, אז תרשמו בתגובות אם אתם תרצו לקבל סקירה של כל הפופים שהולכים לצאת. ועכשיו, אני יודע שכולכם הולכים להגיב את זה בתגובות, אז לפני שתגיבו את זה, אני אגיד את זה כאן. הסרטון של הדירוג אוספים טיפונת מתעכב, אני יודע. עכשיו אני בדיוק נכנס לתקופת מבחנים, והסרטון הזה של וויקד היה מאוד חשוב לי, אז אמרתי בוא נשחרר אותו ממש מהר. אבל הסרטון של הדירוג אוספים טיפה יתעכב, אני מאמין שזה יהיה שווה את זה, הוא הולך להיות ממש מטורף. אבל אתם תצטרכו לחכות לו עוד טיפה בשביל לראות אותו, אני מבטיח שאני אנסה לשחרר את זה כמה שיותר מוקדם. אז חברים, זה כל הסרטון, אני מאוד מקווה שאתם מתרגשים לסרט הזה בדיוק כמוני, כי אני סופר מתרגש אליו. אל תשכחו לתת לייק לסרטון ולהגיב לי בתגובות שלכם את כל מה שאתם חושבים על הטריילר ביחד עם ההשטג וויקד, אני אסמן לב לכל מי שיגיב. כמובן לא לשכוח להירשם לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.